אתה רואה אותי למעלה שם סוגר את הרגל. ארלון פה איחר, אם הוא היה מגיע טיפה מוקדם היינו רואים איך מרימים את הרגל, הוא איחר בה, אז לא יכולים. זה אני. אני מחבר פה את הרגל האחרונה. כן, אבל הוא צריך את זה. לא, זה שלי. אתה לא צריך אותו. אני צריך אותו. חשבתי אתה רוצה להטעין עכשיו. אם אתה רוצה להטעין עכשיו, תטעין. אם אני רואה לך כזה בגרושים, להביא לך? לא, אני אקנה. כן, בסדר. היום אתה יכול לקנות מטענים בגרושים, אתה יודע למה? כי עוד מעט לא יהיה מטענים. מה זה? רוז עשתה תמונה של עצמה ונתנה לך? זה לא התייבש אבל.